בדידי הווה עובדה. סיפורי ניסים מימינו אנו. שלום הרב דייכמן, מה קורה נסיך? שלום וברכה למלך, לכבודו. חס דה השם יסבור, חלייני על בנייני, הקדוש ברוך הוא המלך, אבל אנחנו רוצים עכשיו לעשות זיכוי הרבים, ולעשות קידוש שמו ברבים. אתה מוהל הרב דייכמן? לא, ממש לא, יש לי שליחות אחרת בעולמי. יש לנו את המוהל הטוב ביותר בארצנו הקדושה, ויש אומרים מהטובים בעולם, הרב דוד שלמה גלבר, אחיין של הרב ווזנר, זכר צדיק לברכה, שעירתו קודמת לחוכמתו ומומחיותו ומיומנותו נודעה בשער בת רבים ומעל את כל הבני ונכדי האדמו"רים ורבנים חשובים, והרב קניבסקי בבני ברק תמיד הוא היה איתו גם כן. אבל בואו תספר לי את הסיפור נס שקראתי אותו ככה ברפרוף, ובואו נספר לתורת המאזינים את הסיפור נס המיוחד הזה, כן? סיפור מתוך עשרות, אבל נתמקד בסיפור האחרון. אז רקע קצר, היינו בשליחות קודש של הרבי מלובביץ' באוקראינה המון שנים, במחוז הקרפטים באוקראינה. רוב היהודים כבר עלו ארצה או למדינות, היגרו למדינות אחרות או לצערנו לוויות, ולא ראינו כל כך פרספקטיבה ועתיד במקום, אז העתקנו את שליחותינו כאן בארץ הקודש כבר עשור, כבר 10 שנים שאנחנו כאן. הקהילה, בעיקר הקהילה שבסייעתא דשמיא הפסדנו, זה בנתניה לדוברי רוסית, אבל יש את הפעילות שהיא מה שנקרא הוי זוהיר פסק, שבה אנחנו שמים דגש חזק מאוד על בריתות מילה ליהודים מבוגרים, להציל אותם מקרת, ולפי הרייבד ובעל התניה זה קרת בכל יום ממש, ולכן אני שם על זה דגש מאוד מאוד חזק, ורואה בזה הרבה הרבה סייעתא דשמיא. זכינו באוקראינה וכאן בארץ הקודש, רוב הבריתות כבר בישראל, להגיע לקרוב ל-400 נימולים ברוך השם, מכל הגילאים, וכל יהודי זה סיפור בפני עצמו, זה ספר תולדות האדם, אני ממליץ, מי שרוצה לקרוא סיפורים מרתקים, זכינו להוציא לאור בקיץ האחרון, ספר שנקרא פניני שליחות, הלכה ומעשה, ששם יש גן סיפורים, 53 סיפורים הכי מובחרים, עוצרי נשימה, אבל זה לא רק סיפורים, אלא בחרתי את הסיפורים שיש בהם זווית ראייה הלכתית, ובו אני מפלפל הלכתית בכל סיפור, וזה ממש בבחינת ראה מעשה ונזכר תלמוד, מומלץ מאוד, שווה לכל נפש. המחיר של הספר נמצא בריכוזי, בינתיים בריכוזי חב"ד בישראל, מקווה שבקרוב גם יצא הלאה לבני ברק ועוד מקומות. ממוצע של ממוצע של בריתות בכל חודש זה כ-2 עד 3 יהודים, אבל קיבלתי על עצמי בין הלידה לברית מילה, רק בשבוע הזה יש 3 יהודים, הגענו ברוך השם לשניים, אחד כבר היה ברית אתמול, ועוד אחד יהיה מחר, אבל התפללתי להשם יתברך לזכות להגיע לעוד יהודי שלישי, עדיין לא הגעתי לזה, ואני נכנס בליל שבת לבית הכנסת, מלא מפה לפה בבית הכנסת, בית חב"ד דוברי רוסית בנתניה, ולפתע אני רואה פנים צעירות חדשות, יהודי מריגה בלטביה, סיפורו הוא מרתק, אבל בשביל זה תצטרך לתת לי מכאן ואילך עוד 120 שניות בונוס, ובזה נסיים. Yeah. על כל פנים, הסיפור של היהודי הוא מדהים, יהודי שעד לפני 13 שנה הוא לא ידע בכלל שהוא יהודי, ואימו הייתה ילדה מאומצת אצל משפחה גויה, נוכריה בלטביה, ותמיד התחמקו מלומר מי ההורים הביולוגיים האמיתיים. לאחר פטירתם לפני 13 שנה, הבחור קודם כל, כל הזמן הוא הרגיש משיכה וצמאון לעם ישראל, הוא קרא בתנך והוא לא הבין למה. אמא שלו קוראת לו לפני כ-13 שנה, אחרי שהיא נברה במסמכים ובארכיונים, שהכל כבר קיבלתי והכל מתועד עם חותמת, הכל לחלוטין, אותנטי, אמיתי. עם אמו היא מתברר, היא באת להורים יהודים משני הכיוונים, זה נקרא דם נקי, גם ברוסית זה ככה נקרא. אמא שלה הייתה חיה רבקה, סבתא שלה גולדה, סבא איסר זלמן, ממש שמות חרדיים לכל דבר ועניין. לא מובן עדיין סיפור האימות, מדוע הם שלחו לאימות זה עדיין לא ברור, אבל זה הסיפור. והבחור הגיע לארץ, עלה לפני 10 ימים, והוא מתפלל להשם, הוא לא ידע בכלל למי לפנות, כדי שיזכה גם להיכנס כאן בארצנו בבריתו של אברהם אבינו. והוא איכשהו מגיע בוחר בעיר נתניה, ואיכשהו מוצא ככה באינטרנט את הקהילה שלנו, והוא מגיע ואני מנסה לשכנע אותו אחרי שלום זוכר להיכנס, הוא אומר לי, עצור, תרם קילו לדבר, לא צריך, אני מחפש אותך. וככה אנחנו מתחבקים שנינו יחד, שני המתפללים, מהשכינה הקדושה, היהודי שיבוא להיכנס לברית, שנמצא יהודי נוסף,
והוא מחפש, מבקש מהשם שימצא את מי שירגן את כל הברית מחר בעזרת השם לפני הברית של בני המזיניקל שלנו. אז אנחנו זוכים לשני יהודים בזה אחר זה והסיפור שלו, ובכלל מי שירצה לזכות בזכות הסנדקאות בבריתות שלנו, יש כמובן עלויות שקורות בדבר, לא בשמיים, מי שירצה לזכות בסנדקאות שיתקשר למספרנו מנדל טייך. תבורך בפי עליון בי מיליון הרב טייכמן. שני הורבת איזה סיבור פה, חבל על הזמן.